טוב, בשיעור הקודם דיברנו על זה שצריך לעשות סליחות מרן בסימן תקוף פי א' פוסק שאסור לעשות חס ושלום סליחות, נהגו לעשות סליחות, אבל רוב האנשים, רוב העם היו באים ומרננים לפני השם, כאילו שהשם רוצה בקשות, שירת הבקשות. לא שירת הבקשות, רק חסר לו שיעבירו לו שם הביצה. ביצה קשה, וזהו, נהיה לו שירת הבקשות. לא. אלא הסליחות שמם שאדם צריך לקרוא לה, הקדוש ברוך הוא מהום קדה ליבה, הקדוש ברוך הוא לא לוקח שוחד. אף על פי שהמדרש אומר, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי, מהרו שחדוני פה בעולם הזה, שבעולם הזה אני נוטל שוחד. הכוונה לתורה ומעשים טובים, אבל עולם הבא לא לוקח שום שוחד. אז אדם משתדל פה לעשות את הסליחות כמו שצריך, ומוסר כבר על הסליחות עשינו ביום ראשון, אז היום נשאר לנו לבאר קצת בכמה ביאורים את הסליחות האלה שאנחנו מוציאים מהפה. דוגמה לזה מצינו בסימן קוף באור החיים, כותב מרן שהאדם שבאים לו תפילות פעם ב-30 יום, ישתדל לפתוח את הסידור לפני, להכין את עבודת השם שלו, שלא יבוא פתאום, מסתכל, רואה איך הגעתי לעלינו לשבח. אולי היה עושה שלום במרומה ולא שמתי לב, והוא מתחיל להפוך באמצע תפילת 18, והוא לא יודע שתקנו שם עלינו לשבח. לכן התפילות האלה, ובפרט ימים נוראים, שכל כל החיים של הבן אדם נתונים שם. מי יחיה, מי ימות, מי יצליח, מי באש, מי סקילה, מי שריפה, מי הרג, מי חנק. למדנו בגמרא במסכת כתובות דף ח' ובמסכת סוטה דף ח' וכתובות דף למד. הגמרא אומרת שמה, שאף על פי שבטלה סנהדרין, 4 מיתות בית דין לא בטלו. לכן אדם משתדל להגיד את הסליחות האלה מעומק הלב. משה רבנו אומר את הגמרא במסכת מגילה, שבא אליה הקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבון העולמים, הרי אין הנה את כבודיך. למדנו בגמרא במסכת ברכות דף זין, אמר לו, כשאני רציתי, לא רצית. אני אמרתי לך, תסתכל עליי בצניהם, מיד כתוב שם ויסתר פניו. עכשיו שאתה רוצה, אני לא רוצה. מיד הקדוש ברוך הוא אומר לו, אבל בגלל שאני אוהב אותך, אני מחבב אותך, אתה בסדר משה? מה עשה? אמר לו, אני אעביר כל טובי על פניך. אתה תיכנס בתוך המערה, אני אכניס את היד שלי על הפתח של המערה ואני אעבור, וכשאני אעבור, אז אני יוריד את היד, אתה תצא מהמערה ותראה אותי רק מאחורה. כמו שכתוב שם, אחורה יראו ופניי לא יראו. מיד משה רבנו אומרת שם הגמרא שהקדוש ברוך הוא שם את היד שלו, אז כשאדם סוגר את היד היא לא נסגרת הרמטית, יש רווחים. היה שם אור יותר מאור החמה. ומשה רבנו מיד הרגיש את כל הטוב של הקדוש ברוך הוא, יצא מהמערה, ראה מאחור הקשר של תפילין. דף עמוד א' במסכת ברכות למטה, הגמרא אומרת שם, שראה הקשר של תפילין נראה לו. אמר לו, השם, השם, אל רחום וחנון, הרחפיים, רב חסד וכו'. יש מה המפרשים שאלו, מי אומר השם, השם? אחד אומר שזה משה רבנו אמר, הוא יצא, הרגיש את הטוב של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא נקמן חס ושלום, רוצה לטובה שלך. הגמרא אומרת, יש זוהר, פרשת נוח, זוהר חדש, מביא שמע שבא מלאך, המסמך מהם הרשע, גמטריה אובמה. הוא בא, הרשע הזה בא וכתרג על ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בוא נביא את סנגורן של ישראל, זה מיכאל, כמו שאנחנו שרים שם, מיכאל, שר ישראל, אליהו וגבריאל, בשרונה, גאולה, בשעת הנעילה, אז מיכאל, בוא תבוא. מיכאל דרש מול הסמך מהם, ולא ידע לדרוש, עד שהקדוש ברוך הוא שמע את השטן מקטרג על הילדים שלו, קם ורדף אחריו, ברח השטן 400 פרסה. עד לבית הלבן, שם המשכן שלו. עד שם ברח 400 פרסה. אמר לו הקדוש ברוך הוא למיכאל, מחילה מכבודך, אתה לא יודע לדרוש. אמר לו, למה? אומר, היית צריך להגיד, כי אל רחום השם אלוהיך. תגיד שאני רחום, אני ארחם על הילדים שלי. למרות שלא מגיע מעיקר הדין, וחלנותי את אשר אחון אף על פי שאינו ראוי, וריחמתי אף על פי שאינו ראוי. אז אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אתה תעמוד במערה, אני אהיה שמה. מיד, משה יוצא מהמערה ואומר, השם, השם, אל רחום וחנון, ערך אפיים, משה אומר את ה-13 מידות. אבל הזוהר כותב, זה לא משה, הקדוש ברוך הוא בעצמו אמר את זה. לכן יש שם פסק, ויעבור השם על פניו, ויקרא השם, נקודותיים, מה הקדוש ברוך הוא קורא? השם אל רחום וחנון, הוא אומר ככה תעשו לי, שיש עצבים וחרון אף ומידת הדין ועוונות, שעושים עוונות, איך אתם תרצו אותי? אני אראה לך בדיוק איך לרצות אותי. ויעבור השם על פניו, ויקרא השם, הקדוש ברוך הוא הקורא, נקודותיים, מה הוא אומר? מה הוא אומר? השם אל רחום וחנון, ערך אפיים, לפי זה מי הדובר? הקדוש ברוך הוא.
על דרך הפשט, זה משה רבנו יצא מהמערה וקרא השם, השם, אל רחום וחנון, זה משה רבנו קורא. אז לא חייב שיש שם הפסק, אבל לפי הזוהר, זה הקדוש ברוך הוא בעצמו אמר, ויעבור השם על פניו, ויקרא השם, מה השם קורא, מה הוא לימד את משה רבנו, לקרוא, ככה תעשו לי, השם, אל רחום וחנון. הזוהר כותב וכך מביא את זה רבנו הארי, שכל העבודה שלנו פה בעולם הזה למתק מידת הדין. מידת הדין, כמה זה גבורה? גבורה יוצא לך בדיוק גימטריה אריה, גימטריה ריו. ריו, כתוב שמה, ויאני המלך חד דרב, חד דרב, חד ריו. אומר רבנו הארי שפה בארץ ישראל יש קליפה שהיא גבורה, שכל מי שבא לפה מקטרגים עליו. כל מי שבא בארץ ישראל תראו כמה עולה, עגבניות 8 שקל קילו. איפה זה נהיה דבר כזה? היוקר יאמיר. הגמרא אומרת, דף י' עמוד א' במסכת חגיגה, דף מ' ת' מסכת סוטה, דף צדיק ז' מסכת סנהדרין. הגמרא מביאה שמה מתי דור של בן דוד מגיע, ומתי מגיע בן דוד? תראו, היוקר יאמיר, בסנהדרין ובסוטה. היוקר יאמיר. יש, הגפן תיתן פריה, יהיה הרבה שפע, ובכל זאת הכל ביוקר. היוקר יאמיר. שאלות ותשובות. הרמה, רבי מאיר אבולעפיה, רבי מאיר הלוי אבולעפיה, יש לו ביאור על, על מסכת סנהדרין, שם נקרא ביאור יד רמה, והוא כותב שם, ותמה אני לפי דורנו זה, שהדור הזה כמה אבונות יש, כמה, איך, לפני 800 שנה הוא חי, איך יכול להיות שבדור הזה לא בא בן דוד? הוא אומר, לפי הסימנים של הגמרא, הדור הזה היה צריך לבוא, לפני 800 שנה, אם הוא היה בדור הזה, הוא היה בטוח שזה כבר בית המקדש השלישי, כבר אחריו אנחנו נמצאים. היה רואה מה שהולך פה. לכן לפי זה, יש ריו. ריו, הביאני המלך חד הרב, חד ריו. ריו זה רמז שיש קליפה פה בארץ ישראל שמקטרגת על כל מי שגר פה. כי הגמרא אומרת במסכת ברכות דף עמוד א', אמר רבי יוחנן בשם רבי שמעון בר יוחאי, 3 נקנים באיסורים, תורה, עולם הבא וארץ ישראל. ארץ ישראל נקנית באיסורים. לכן ריו והוא רחום יחפר אבון, והוא רחום יחפר ראשי תיבות ריו. זה גבורה. כמה זה חסד בגימטריה? כמה יוצא? 72. באותיות? עין בית. אתה צריך לקחת את החסד ולהכניס אותו בתוך הריו. אם אתה תיקח חסד, זה 72, זה עין בית. ויש לך ריו, שזה גבורה, תכניס בפנים, יוצא לך בדיוק אותיות ויעבור. אז יש לי ויעבור, וו ויוד, זה של הריו, תכניס את העין בית באמצע, בסוף יש לך את הרש, זה אתה ממתק את הדינים. לכן ככה אנחנו עושים ולוקחים, כתוב שם שצריך לקחת מים, המים נקראים מי חסד. מי חסד, קצת שם 3 טיפות, רבנו יוסף חיים כותב שלא מצינו לזה מקור שצריך 3 טיפות בהפסקה, אבל ישים 3 טיפות, כיוון שהרב מעבר יבוא כותב ככה, שם 3 טיפות וממתק את החסדים. מי שעושה ככה בקוס של ההבדלה, המארץ. למה אסור לעשות את זה? כוס של הבדלה סתרה אחרא מושלת במוצאי שבת, כמו שלמדנו בזוהר פרשת בראשית, דף י"ז עמוד א', כמה צועק שמה הזוהר, שהסתרה אחרא מה כמו כלב, כל השבת מחכה רק מתי תוציאו אותי מהכלוב שאני אנשך את הבן אדם. אז הסתרה אחרא ככה הוא כותב, היה עליו השלום הרב כדורי. הרב כדורי היה פעם מזמן, היה נותן שיעורים כאן בשכונה הזאת, וסיפרו עליו הסכנים של הדור הקודם, שהוא הגיע, סיפר שתדעו לכם שהסתרה אחרא כל מוצאי שבת רוצה להשתלט על ישראל חס ושלום. ואז עושים הבדלה בבתי כנסיות או בתי מדרשות, כמו שפוסק מרן שמה בסימן רש צדיק ד', צריך לעשות הבדלה בבית הכנסת. ואז בונים קיר, והסתרה אחרא לא יכולה לעבור את הקיר כדי לבוא אלינו. אבל יבוא יום אחד באחרית הימים, שיעשו ישראל בבתי כנסיות ובתי מדרשות הבדלה, והקיר לא יהיה מספיק גבוה, הסתרה אחרא תעבור את הקיר, ואז תתחיל מלחמת גוג ומגוג. ככה הוא כותב, בשמו ככה שמעתי, שהוא ככה אמר, זה אוטוטו, לפי הסימנים זה קרוב, לכן צריך להגיד, ויעבור השם על פניו, אל רחום וחנון ערך אפיים, שואל את הגמרא, למה אפיים? תגיד ערך אף, למה שתי אפיים? אף לצדיקים ואף לרשעים, קדוש ברוך הוא דקדק עם הצדיקים כחוט השערה, יבמות קכ"א עמוד ב', כיוון שכך גם צריך להעריך איתם אפיים, אז מעריך גם עם הצדיקים ערך אפיים, וגם עם הרשעים הוא ערך אפיים. עיקר הסליחות, כמובן, כמו שהזכרנו, זה החלק הראשון של הוידוי ושל אנשי אמונה עבדו. מי תיקן את אנשי אמונה עבדו? יש אומרים זה אברהם, יצחק ויעקב תיקנו את זה. אברהם תיקן את החלק הראשון.
אנשי אמונה עבדו באים בכוח מעשיהם, גיבורים לעמוד בפרץ, זוכים את הגזרות, היום לנו לחומה, ומחצים בים זם. למה? זה הולך לפי א' ב'. מא' א' אנשי אמונה, ב' באים בכוח, ג' גיבורים. אז לפי סדר א' ב', זה סדר נקרא אור ישר, זה חסד. לעומת זאת, החלק השני, תאמנו מרעות, השש כוחנו מצרות, שחנו עד למעות, שפלנו עד אפר, זה הולך סדר הפוך, אור חוזר, מטף ומעלה. תף, שין, תשרק, זה דין. מי זה מידת הדין? זה יצחק. לעומת זאת, החלק השלישי, אלוהינו ואלוהי אבותינו, אל תעשי מנו קלה. תחוז יודיך במשפט, מביאים אות מפה, א' מפה, תף מפה. ב' מפה, שין מפה, זה נקרא סדר אטבש. מי זה זה שהוא מידת המתיקות הרחמים? זה כמובן יעקב. אז יצא לפי זה שהחלק הראשון זה אברהם, חלק השני זה יצחק, והחלק השלישי זה כמובן מידתו של יעקב. מה אומר שמה? אומר אנשי אמונה עבדו. מי אלה אנשי אמונה? מי אלה אנשי אמונה? יש מי שאומר זה עשרת הרוגי מלכות באבונות, שהלכו באבונות. עשרה הרוגי מלכות, עשרה הרוגים מתו. רבי ישמעאל כהן גדול, רבן שמעון בן גמליאל, רבי חניה בן חכינאי, רבי חניה בן תרדיון, רבי עקיבא, רבי יהודה בן דמה, רבי יהודה בן בבא, רבי ישבב הסופר, רבי חוצפיתא מתורגמן ורבי אלעזר בן שמוע. אלה עשרה הרוגי מלכות שעבדו. הלכו מהאבונות שלנו, אנשי אמונה עבדו, הגמרא אומרת בדף ת' במסכת ברכות, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שאל אותו שמה, מה שמך? ישאלו אותי מה השם שלך, אמר לו, אהיה אשר אהיה. אמר לו, ריבון העולמים, לא דייה, שצרה ושעתה, די, מה אתה אומר להם, אני אהיה איתכם בגלות הזאת, אני אהיה איתכם גלויות אחרות? אמר לו, לא הבנת, יש הלכני עליכם, תגיד להם רק הגלות הזאת, אל תספר שיהיה עוד גלויות, אבל אני מבטיח לך, אני אהיה איתכם בגלויות. אהיה אשר אהיה, איזה ראשי תיבות זה אהיה אשר אהיה? א', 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 לכן המזמור הזה פה, הסליחות האלה פותחות, אנשי אמונה עבדו ראשי תיבות, א', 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 לרמוז לך, אנחנו רומזים לך, הקדוש ברוך הוא, אמרת אהיה אשר אהיה, אמרת תהיה איתנו בגלות הזאת, איך כתוב שם? כי שחל האפר נפשנו, דווקא על הארץ ביתננו, כשהמצב יהיה הכי גרוע, אז קומה עזרת לנו ופדנו למען חסדיך, שחל סופי תיבות, נפש, רוח נשמה. נפש נגמר בשין, רוח נגמר בחטא, נשמה נגמר בהי. שחל האפר נפשנו, שאפילו ברוחניות אתה לא תצליח. אתם יודעים כמה אנשים נמצאים בישיבות לא יודעים אפילו איך ללמוד? לא יודעים איך ללמוד, באים שואלים איך לומדים, איזה סדר לומדים. הכל בעבדון, לא יודעים, אין מנהיגות. על זה אנחנו רומזים לקדוש ברוך הוא, אנשי אמונה עבדו, אין אפילו מי שידריך אותנו איך ללמוד. ואתה אמרת שאתה תהיה איתנו בגלות הזאת, ואמרת שתהיה איתנו בגלויות אחרות, אז כיוון שכך אנחנו רומזים א' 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 אנשי אמונה עבדו, אהיה אשר אהיה, זה גם כן ראשי תיבות א' א' א', זה מאותו טעם. יש גמרא אומרת, הגמרא זה פתח אליהו, כתוב שם בפתח אליהו, זה בתיקוני הזוהר, הקדמה ב' דף י' ז'. פתח אליהו ישמעאל הגדולה, כותב הגאון חידה עליו השלום בספרו, יש לו ספר נקרא מורה בעץ בסימן קוף למד ב', כותב שם הרב בכניסתו לבית הכנסת הלא מראש הביע עומר פתח אליהו שהיא סגולה גדולה לקבלת התפילה ופתיחת הלב, כך כתב הרב יצחק אלפיה בשיח יצחק דף 49, כך כתב גם כן הרב, יש ספר שנקרא דעת ותבונה של רבנו יוסף חיים דף כף ד' כף א' כבב, כל הספר שם כל הדפים מכף ד' ואילך כותב ביאור שלם על הפתח אליהו, יש רבי שלום בוזגלו, עליו השלום, רבי שלום בוזגלו, יש לו ספר נקרא על התיקונים כיסא מלך, ועל הזוהר נקרא מקדש מלך, דף קוף יוד א' עמוד ב' ואילך, כתב שמה ביאור נרחב על הפתח אליהו, וזה מעלה גדולה, בפתח אליהו מה אומרים? אות יוד, אות אי, אות ואב, אבל אות אי שכינתה בגלותה, אות אי זאת היא רמז לשכינה, כמו שאומרת הגברה במגילה בדף כפתת, יו, כל מקום שגלו ישראל, שכינה גלתה איתם, אז האות אי אחרונה, זאת היא רמז לשכינה, שהשכינה גלתה. לכן אומרים שמה, רבי יוסי, איך אומרת הגמרא שם בברכות דף ג' עמוד א', רבי יוסי פעם אחת היה מהלך בדרך וכו', וראה את אליהו הנביא, שמר לי על הפתח וכו', הגמרא אומרת שמה, שלושה משמרות הווה הלילה, ועל כל משמר ומשמר יושב הקדוש ברוך הוא ושועק הארי שנאמר אדוני ממרום משאג וממעון קולו ייתן קול, ממעון קודשו ייתן קולו, שעוג ישאג אל נבאו, ידל יגיד כדורכים על כל יושבי הארץ. מה המעשה? שלוש משמרות הווה הלילה. מה זה הווה הלילה? תסתכל טוב, הווה אותיות ה' ו' ו'
אבל האות ה' האחרונה הלכה בלילה, שלוש משמרות תווה הלילה. למה אמר הלילה? היה אומר שלוש משמרות לילה. הלילה רמז לאות האחרונה שהיא השכינה, שהיא גלתה בעוונות שלנו הרבים. איך השם הוויאנים נגמר עכשיו? אות י' אות ה' אות ו', ואיפה חסר ה-A אחרונה? רבנו הארי כותב, אות י' אות ה' אות ו', אות י' זה רמז לאבא, אות A רמז לאמא, אות ו' זה הבן, ואות A אחרונה זה הבת. אז שם הוויה עכשיו נגמר באות ו', זה בן. עכשיו אתם תבינו את המזמור הזה שאומרים בשבת, דרור יקרא לבן עם בת. מה זה בן עם בת? מי יתיר בנים ובנות? אסור. צריך הפרדה. אפילו לעתיד לבוא. דף נ"ב עמוד א' מסכת סוכה אומרת הגמרא, ומה לעתיד לבוא? שעסוקים בהספד. אמרה תורה בנים לבד, בנות לבד. עכשיו שלא עסוקים בהספד, על אחת כמה וכמה. אלא מה הרמז לבן עם בת? דרור יקרא לבן עם בת. דרור זה הבינה. למי תקרא? לבן. זה אות ו'. שם הוויה נגמר עכשיו באות ו'. לבן עם בת. זאת השכינה אות A. לכן אנשי אמונה עבדו אות סופי תיבות, אנשי יוד, אמונה היי, עבדו וב, לרמוז, למה כשהם הלכו לאיבוד בגלות, עזבו אותנו להנחות, גמרא אומרת שמה, בחו לאבלים, מסכת מועד קטן דף חפי, בחו לאבלים ולא לעבדה, שהיא למנוחה ואנחנו להנחה. אבל האדם הולך, צדיק, עבד, אומרת הגמרא בדף כ"ח עמוד א' במסכת מועד קטן, צדיק שעבד, אז הוא לדורו עבד, דף ט"ו במסכת מגילה. בדף כ"ח עמוד א' במסכת מועד קטן, הגמרא אומרת שמה, למה נשמחה, אמר רבי עמי, למה נשמחה פרשת פרה אדומה לפרשת מרים? לומר לך מה פרה אדומה מחפרת? אף פטירת הצדיקים מחפרת. אז הצדיקים שהם הולכים, מחפר לנו על העוונות. כך למדנו ממסכת שבת בדף למד ג', הגמרא אומרת, אם יש צדיקים לוקח אותם, ואם לא, בעוונות לוקח תינוקות של בית רבן, לא עלינו. לכן אומר, אנשי אמונה עבדו סופי תיבות, י' ק' ו'. כשהם עבדו, הלכו בגלות, אז גם האות ה' אחרונה, עד עכשיו הם עשו תיקון וסעד לשכינה. עכשיו הם עבדו בעוונות שלנו. ועוד מי זה אנשי אמונה? דוד המלך. הגמרא אומרת עליו במסכת שבת דף קופי עמוד א', על דוד המלך קילל אותו שמעי בן גרה, קיללה נמרצת, נמרצת, ראשי תיבות, נואף, מואבי, רוצח, צורר תועבה. קילל אותו כל הקללות האלה, ולמרות זאת בא שם בניהו בן יהוידע. אמר לו הרב, וקף, מנוע דג'אווי, אני הולך לפצח לו את הצורה, איך הוא מדבר עליך? אמר לו, אנחנו. מי זה אמר לו לקלל? לא הקדוש ברוך הוא אמר לו? עזוב אותו, ותראה איזה אמונה היה לו. מאמין שאדם לא נוגע במוכן לחברו כי אם לא נימה בבא קמא דף למד חטא. מאמין שאין אדם נוקף אצבע מלמטה אלא אם כן גוזרים על כך מלמעלה, מסכת חולין, דף זין, ארבע שורות מלמטה, עמוד ב'. אין דבר כזה. כל מה שגזור לך אתה תקבל. דף ט"ז עמוד א', שורה ראשונה, מסכת ביצה, הגמרא אומרת שמה שכל מידותיו קצובים לו. ומברך על הרעה כשם שמברך על הטובה במשנה בברכות, דף נ"ד עמוד א', ומרגיל את פיו לומר כל דוד רחמנא בדף ס' עמוד ב' בברכות. הכל אומר, כי יש לו אמונה, כי הוא מאמין. זה אנשי אמונה עבדו. הגמרא שואלת, היום לא, אוי מי בז ליום קטנות. גמרא בסוף מסכת סוטה, דף מ"ח עמוד ב', שורה אחרונה, שתיים אחרונות. הגמרא אומרת שמה, מי בז ליום קטנות? מי גרם לצדיקים שהתבזבז שולחנם לעולם הבא? קטנות שבהם, שלא מאמינים בה הקדוש ברוך הוא שיש לספק כל צורכם. והיינו דאמר רבי אליעזר, כל מי שיש לו פת בסלו, יש לו בשר היום, הוא יכול לאכול. ואומר, מה אני אוכל מחר? הרי זה מקטני המנה, לא מאמין בה הקדוש ברוך הוא. היה עליו השלום רבי אפרים הכהן, הוא היה כאן בשכונה הזאת, היה צדיק קדוש מאוד מאוד. הרב יוסף חיים ששמע עליו, היה צעיר לימים הרב אפרים הכהן, היה מקובל עוד בהיותו צעיר. שאלות ותשובות יביע עומר חלק י' סימן כ' ג' באורח חיים, שם הרב מסתפק באיזה גיל מותר ללמוד קבלה, הוא אומר לכולה על מה אסור ללמוד מגיל 20 ומטה. מ-20 ומעלה, תלוי חכם, לא חכם, איזה, מה הראש שלו, אם הוא יודע או לא יודע ספר, או מבין מה שהוא לומד, או לא מבין מה שהוא לומד. יש הרבה פוסקים שאמרו, מה זה מגיל 40 שאמרו? זה גיל 40 בחוכמה. אבל אם הוא הגיע בחוכמה שלו בגיל 20, הוא כמו באחד בן 40, הוא יכול ללמוד קבלה כבר בגיל צעיר. אז זהו, הרב אפרים הכהן היה חכם, היה למד קבלה עוד צעיר לימים, עוד לפני שהתחתן גם למד קבלה. שמע על שמעו, רבנו יוסף חיים מבגדד, אמר, מה, אומרים עליו שהוא יודע קבלה? תביאו אותו אליי. נכנס, הכין לו צ'י. אצל העיראקים, נקו צ'י, נקו לימוד, אין צ'י, לא לומדים. אז זה יהרוג ואל יעבור. זה והגמרא. אם, או, זה לבד, או גמרא לבד, לא. יגיד לך אדם, שתיהם קיימים, תאמין. זה לא, זה ככה, אל תאמין. זה, אין דבר כזה. עשה לו צ'י, צ'י מחדר, הביא לו שם צ'וקולד ומרמלד ומעמול ומערוץ, הגיש לו בבא של העיראקים,
שאל אותו הרב בן איש חי, את הרב אפרים הכהן, שהיה צעיר, רווק, שאל אותו, תגיד, זה נכון שהמלכות, כשהיא, יש לה צער עם הזעיר, אז הבינה הולכת ומגרשת אותה, זה נכון או לא נכון? שאל אותו איזו שאלה ככה, שלא מן היום ולא מן הלילה. בכוונה להטעות אותו, שאל אותו שאלה מוטעת. אז הרב אפרים הכהן אמר הרב מכילה, אני אגיד את האמת, אני לא חס ושלום כתלמיד על חולק על רבו, אבל אני חושב שלרב יש טעות, אולי הרב קצת אגב חורפה השתפשה דעתה, מרוב שלמד תורה, יחרה, חכם, היה בקיא הרב יוסף חיים, יש לו ספרים בכל מקצועות התורה, היה בקיא ישר והפוך דפים עונים מאות ראשונים אחרונים בעיון בבקיאות בהלכה בהגדה בכל מקצועות התורה, היה סיני ועוקר הרים, כמו שהגמרא אומרת דף י' עמוד א' במסכת תוריות, אומרת שם הסיני עדיף, אדם שהוא בקיא בהרבה זה עדיף מאשר חכם פלפלן. היה הרב בן איש חי, גם זה וגם זה. אז אמר לו, למה אתה חושב שאני טועה? אמר לו, אתה טועה מכילה. תורה היא וללמוד אני צריך. אמר לו, למה? אמר לו, תראה. אמר לו, יש זוהר דף כך וכך כתב הפוך. רבנו ארי כתב הפוך. זה כתב הפוך. הסתכל על זה, הרב בן איש חי, על הרב אפרים, כהן השתומם. קם על הכיסא מעל רגליו, נשק אותו, חיבק אותו, אמר כמותך ירבו בישראל. קרא עליו את הפסוק, ילד שעשועים לאפרים, בן שעשועים לאפרים, ואמר לו, אתה תהיה חברות השלי. לקח ושמר איתו על קשרי ידידות. עוד בהיותו כאן בישיבת פורת יוסף, לפני שנחרבה במלחמה, הייתה ישיבה אחרת. אז הוא היה יושב שם והיה שולח מכתבים לרב בן איש חי. הרב אפרים כהן פעם אחת בא כאן לשכונה הזאת, אז לא היה הרבה כסף, היית מקבל תלושים זכות לקנות אוכל, לא שבתלושים אתה מקבל אוכל חינם, אתה משלם רק התלוש זה זכות לקנות בכלל ביצה, על ביצה אחת ארבעה אנשים היו מתחלקים איתה, אצל הפוליטיקאים בן גוריון וכל הרשעים היו מכניסים אותם מאחורי הפרגוד, מפתמים אותם, נותנים להם, איך אומרת הגמרא דף ס"ט מסכת בבא קמא, להיתהו לרשע וימות, אז נותנים להם, מפתמים אותם, מותר להם, תאכלו חבית חבית ולא בריך. לא מברכים, אוכלים, חובטים על הבטן שלהם, עכשיו התולעים אוכלים אותם בגינם. זהו, אבל מסכנים העניים, פה בשכונה הזאת היה שכונת עוני, לא היה כסף. היה צער גדול. אז היו מקבלים תלושים זכות לקנות במכולת בכלל. אז הרב אפרים כהן, היה לו ילדים, היה צער גדול, לא היה כסף. אז הוא בא למוכר, הביא לו כסף, קנה מלפפונים. אמר לו, בוא תעשה טובה, יש לי כאן מאחורי הפרגוד, יש לי כאן ארגז, מלא מלפפונים, תיקח אותם, זה בשבילך כבוד הרב. אמר לו, מה פתאום? אמר לו, לא, לא, לא תדאג, זה לא על חשבון אחרים. זה, קיבלתי אקסטרה, זה בשבילך, תאכלו, תשתו, תברכו את השם, השם נתן לכם התמונים. זה בשבילך. אמר לו, לא הבנת. אמר לו, למה? אומר לו, חס ושלום שאני אפגע באמונה שלי, אני עכשיו, אני אקח לי את הארגז הזה, איך אני אתפלל להקדוש ברוך הוא? כל יום אני מתפלל להקדוש ברוך הוא תזמן לנו אוכל. עכשיו יש לי לשבוע, איך אני אתפלל מעומק הלב? תראה איך הם היו חושבים. אנחנו, יש אוכל במקפיא, יש בני אדם, הם להם מקפיא אחד. שלוש מקררים ואין מקום להכניס. הוא מבשל כבר לשנתיים. אז זוהר פרשת בשלח כותב לא ככה, אלא צריך אדם לעשות לעצמו, ברוך אדוני יום יום, יעמוס לנו. יום יום, כל יום אתה מבשל בשביל אותו היום. לכן אמר, אנשי אמונה עבדו. מי אלה אנשי אמונה? אלה שהיו מאמינים בקדוש ברוך הוא. שלא מחפשים איך כל מיני שיטות והצטילות, איך לסדר את העניין. ישב יהיה העבד של השם יתברך, זה כמו דוד המלך, כמו רבי חנניה בן דוסה במסכת תענית דף כ"ה עמוד א', הגמרא אומרת שמה, ואתם מכירים את הסיפור הזה, אני אקצר, הגמרא אומרת שמה על רבי חנניה בן דוסה שפעם אחת בא וראה את הבת שלו שהדליקה בחומץ, אמר לה, למה את מתעצבת? אמרה לו, מה? שמתי חומץ, אמר לה, מה הבעיה? מי שיגיד לך שמן שידלוק, יגיד לה חומץ וידלוק. אומרת הגמרא, תנה, הדליקה וברכה. מרן פוסק בסימן רש סמך ג' שאפילו אדם לבד בבית הוא חייב לברך על הנר. ואפילו אם הוא מתארח אצל אנשים, ייחדו לו חדר משלו, חייב לברך על הנר. ואם זה זוג, זוג נשוי, אם ייחדו להם חדר משלהם, אומר מרן, חייבים לברך על הנר. אבל אם היא מדליקה במטבח, זה לא. אם היא מדליקה במטבח עם בעלת הבית, לא מברכת. אשכנזיות נהגו לברך, אבל הספרדיות מעולם לא בירכו. ספרדים תמיד מברכים רק על הנר, רק אם קיבלת חדר משלך, או שזה רווק, יש לו בית משלו. או אשתו הלכה בית החולים בשביל הלדת. שיהיה בית החולים רק בשביל לידות. אז הלכה בית החולים ללדת, אז הוא מברך את זה, הוא יכול לברך את זה גם כן הבעל. ולא יכול, חייב מעיקר הדין לברך, זה כמו כל המצוות שתקנו רבנן.
לכן הגמרא אומרת, תנא והדליקה מהנר הזה עם ברכה, והיה הולך הנר ומהיר עד מוצאי שבת. עד מוצאי שבת ועשו מהנר הזה הבדלה. השאלה אם זה מותר או אסור, סוף סוף זה נר שלא שבת בשבת. האם מותר לעשות עליו? אבל כיוון שהדליקו אותו מלפני השבת, היה מותר ועשו לו. לכן אמר, אנשי אמונה עבדו. איזה כוח היה לרבי חנניה בן דוסה לגזור דבר כזה? להגיד מי שאמר לשמן יגיד לחומץ? זה גדולה, אנשי אמונה, הקדוש ברוך הוא, אם יהיו עושה ניסים, מי שמאמין בו. ודור הזה, האמונה חלשה, האמונה רופפת, כמו רבי אפרים הכהן, לא רוצה עוד אוכל אקסטרה. לא, רבי חנניה בן דוסה, אמר זה הקדוש ברוך הוא, דוד המלך קילל אותו שמעי בן גרה, אמר אמת, אם הקדוש ברוך הוא אמר לו לקלל, אני שותק. מי זה אמר לו לקלל? השם. היום רק תרגיז בן אדם, תיגע לו קצת בקוסטי שלו, תראה איך הוא מתחיל לצרוח. אם הוא לא בא בית והכל מתוקן האוכל כמו שצריך, מלחמת גוג ומגוג. זה אסור ככה. היה עליו השלום הרב בבא סאלי. היה עושה פעם תענית 72 שעות. 3 ימים. כמו שכתוב שם אצל אסתר, צומו עליי 3 ימים לילה ויום. אל תאכלו, אל תשתו. גם אני ונערותה אינה צום כן. היא ונערותיה צמו כן. כן גם תריה 70. נון זה 50 וכף זה 20. היא צמה 70 שעות. למה? עשתה סעודה לאותו רשע. איגואנו, ג'וקים עם שוקולד, כל מיני קשקושים עשתה לו שם. אבל, אסתר, לא יכלה לאכול, אבל אתם תצומו עליי 3 ימים. בבא סאלי עשה תענית 3 ימים. לא אכל, לא שתה 3 ימים. אחרי 3 ימים נכנס הבית שלו, רבנית הייתה בטלפון. נשים, אומנות שלהם זה הדיבור. דף ממתת מסכת קידושין, 10 קבין שיחה ירדו לעולם, 9 נטלו נשים ואחד כל העולם כולו. אז הם נטלו יותר מ9, כי גם אחד כל העולם כולו, אז היא לקחה יותר מ9. אז הם מדברות, מדברות, הרב בבא סאלי מעודו לא פתח את הסיר. לא כמו אצלנו. אצלנו אם הוא לא פותח את הסיר ותואם לו, יצא ידי חובה. זה חייב, זה יעריג ועל יעבור. לא פתח את הסיר שלו, הגיע לשם, איך שהוא מגיע לשם, ישב חיכה מתי הרבנית תסיים את הטלפון. רבותיי, 72 שעות לא נכנס פירור לפיו. והיא מדברת ומדברת ועוברת חצי שעה ורבע שעה, חצי שעה ו-40 דקות ושעה וחצי וממשיכה לדבר. אחד אחר היה מוציא לה את הטלפון מהזה, עם הזה, היה בואי, תשימי אוכל אישה, תשימי אוכל. הוא לא ככה. היה שותק בסוף, הגיש, הוא אומר, יא חכם ישראל, אתה נמצא כאן? אמר לה, כן, נזכרת שאני כאן, אני רעב. אמרה לו, למה לא אמרת לי? אמר לך, חס ושלום, אני אפריע לך, חיזקת איזה בחורה בטלפון, אני לא חס ושלום אפריע לזה. היה קדוש, שמה לו דגים, אבל לא גפילטה פיש. זה אוי ואבוי, מי שאוכל גפילטה פיש, יש לו חלק בעולם הבא. למה הוא קיבל את הגיהנם פה? אז הוא גפילטה פיש, לא אכלה, שמה לו דגים, מרוקאים היה, דיאנה. עשתה לו דגים. עם שם שום, ושמה שם שתי חבילות כוסברה, נקטה אותה מתולעים, גוש כתיף, ועשתה לו ככה טעים, אדום, שמה את זה בצלחת, הוא בצע על הלחם, עשה מוציא לחם מן הארץ, 10 אצבעות, לקח, עשה, בירך, טעם, אמר לה, בואי לפה, קחי את זה. אמר לו, מה קרה, חכם ישראל, לא טעים? אמר לה, יותר מדי טעים. איך אני תורה שלי, איך אני אגדל בתורה אם אני טועם טעמים כאלה באמצע שבוע? קחי את זה מפה. יותר מדי טעים, מפה למדו התוספות. דף קד עמוד א' מסכת כתובות, עד שמתפלל אדם שתיכנס תורה לתוך מאב, יתפלל שלא ייכנסו מעדנים לתוך מאב. אם הוא נהנה מאוכל, איך יגדל בתורה? איך יהיה ככה? תני רבי חייא דף עין עמוד א' מסכת גיטין, סעודתך שהנעתך מרובה ממנה משוך ידך. אמרתי את זה פעם בקהילה שלי במיימי, אמרתי להם, אתם אוכלים משהו נהנים, תשאירו את הביס האחרון, אל תגמרו את הצלחת. נגיד קיבלת סטייק, אנטריקוט, אל גאוצ'ו, ענק. קיבלת איזה משהו טעים, תשאיר את הסטייק האחרון, תשאיר אותו, אל תיגע. ביס אחרון תשאיר, לא יקרה לך כלום. אמר לי אחד, הרב, אני אחרי יומיים, ליד כולם עושה לי, הרב, אני עשיתי ככה כמו שאמרת, קניתי מנה שוארמה, שמתי, רצתי על כל המגרש, חומוס, טחינה, פול ג'יפס, שמתי את הכל, נשאר לי החלק האחרון, שם התנקזו מעיינות תאום רבה, התנקזו שם האמבה עם הטחינה, עם הכל התנקז שם, ונזכרתי ברב שאמר את הביס האחרון לא לתת, ולא לקחתי את הביס האחרון. אמרתי לו, אשריך. הוא אומר, כן, אבל קניתי עוד מנה. מה זה הדבר הזה? קנה עוד מנה. לא יעזור. אלא יעשה מעט. זה אמר, אנשי אמונה עבדו. איך היה להם כוח? היה להם עוצמה. היה להם כוח בתורה שלהם. ממה? לא נהנו מאוכל.
וישיבות, אתה רואה בני ישיבות שיחיו. למה אתם אוכלים כל כך הרבה? לא תגדלו בתורה ככה. אסור גם להגיד את זה. אתה תגיד את זה, יגידו לך, אתה, מה אתה נותן למשפחה שלנו, נותן להם ככה, לא לאכול לילדים שלנו? אבל זה לא יעזור. אדם רוצה תורה, הוא לא יזכה לתורה אם הוא נהנה מאוכל. אוכל נהנים בשבתות וחגים. זהו. דווקא י"ח עמוד א' מסכת שבת, הגמרא אומרת שמה, אמר רבי יוסי, שאדם צריך כל המענג את השבת, זוכה לנחלה בלי מיצרים. לא כמו אברהם שכתוב את לא קום והתהלך בארץ לאורכה ולרוחבה. ולא כמו יצחק שכתוב כי לך ולזרעך ייתן את כל הארצות האל. אלא כמו יעקב אבינו, שנאמר ופרצת ימה וקדמה צפונה ונגבה. אז זה כמו יעקב שנאמר והחלתיך נחלת יעקב אביך. למה נחלת יעקב? נחלת יצחק. נחלת אברהם. למה יעקב? דווקא נחלת יעקב אביך. אז יש בזה מעלה, כי אצל יעקב אין גבולות, אז יש מעלה להנהג את השבת. אתה תענג את עצמך באמצע שבוע, לא תזכה לכתר של תורה. לא יעזור, זה לא יעזור. אין תרופת פלא. אתה רוצה לגדול בתורה? תמעט בתענוגים. לכן אמר, אנשי אמונה עבדו. אתה רואה היום בן אדם, אנשים כאלה כמו הבבא סאלי, איפה היום בדור? אתה רואה אנשים כאלה שמאמינים כמו דוד המלך שמקללים אותו והוא שותק, מאחל על הביזיון שלו. איפה הוא יצליח? איפה אתה רואה? זה אמר, עבדו. אחר כך מה אמר? באים בכוח מעשיהם. מה זה באים בכוח מעשיהם? גמרא במסכת ברכות דף י"ז עמוד ב', הגמרא אומרת שמה שימו אליי אבירים לב הרחוקים מצדקה. על דרך הפשט הפסוק מדבר על אנשים שהם רעים לא רוצים לתת צדקה. זה אחד היד שלו קמוצה, גם הקדוש ברוך הוא היד שלו קמוצה. למה כתוב פותח את ידיך? שתי יהודים. אלא אתה פותח יד למטה, הוא פותח לך למעלה. לכן התורה אומרת, פתוח, תפתח את ידיך, לא תקמוץ. אם היא אומרת, תפתח, בטח לא תקמוץ. אלא כשאתה סוגר את היד, אתה רואה כולם באותו גובה. כולם יש להם כסף, אז ברוך השם. התורה אומרת לך, פתוח, תפתח את ידיך. תראה, יש כאלה שיש להם הרבה כסף. יש כאלה שיש להם מעט. יש כאלה בכלל המצב שלהם מחוץ לחברה. אז אתה תפתח את היד, מהיד אתה תלמד מוסר. פתוח, תפתח את ידיך. היה פעם איזה אחד שהפליג בספינה, והנה פגע האונייה שלו בקרחון. טיטניק היה שם. פגע האונייה שלו בקרחון, טבעת ספינה. באו ספינות הצלה, הרימו את האנשים. היה איזה אחד קמצן קילאי ככה, אבו כמונה היה. אמר לו, אמרו לו, תן את היד, תן את היד. הוא רק שמע, תן, אמר לו, אתן. אז אמרו לו, בא איזה אחד חכם, אמר, מה טיבו של זה? אז אני יודע, זה לא רוצה לתת צדקה, הוא תמיד היה ככה. אמרו לו, קח את היד, קח את היד, הוא שמע, לקח שתיים גם, לקח את שתי הידים ועלה. לכן אמר, באים בכוח מעשיהם, הפסוק על מה מדבר? שימו אליי אביר לב הרחוקים מצדקה. הפסוק מדבר על אנשים שהלב שלהם אביר חזק, לא רוצים לתת צדקה. אבל הגמרא דורשת את זה לשבח. מאלה אביר לב שרחוקים מצדקה, לא צריכים שהקדוש ברוך הוא יעשה איתם צדקות. הם באים בכוח מעשיהם. כגון מי? הגמרא אומרת שמה, כגון רבי חנינה בן דוסה, כל העולם ניזון בשביל חנינה בני, וחנינה בני, די לו, בקו חרובים מערב שבת עד ערב שבת. זה היה רבי חנינה בן דוסה, רחוק מצדקה. אז זה אמר, באים בכוח מעשיהם. הם לא צריכים את את הזה שלנו, את הטובה של הקדוש ברוך הוא. כוח מעשיהם. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא עושה, לא מצד צדקה. אלא מצד מה שמגיע לו. הגמרא אומרת דף ממתת עמוד ב' במסכת סוטה מיום שנפטר רבי חנניה בן דוסה, בטלו אנשי מעשה. לכן אמר אנשי אמונה עבדו באים בכוח מעשיהם, אנחנו היום אין לנו כוח של המעשים. מעשים שלנו אין לנו כוח. אנחנו מבקשים, רחמנה, עד קרנן זכותי דייסף צדיקה, אברהם חסידה של פלחס קנאה. אנחנו מבקשים בכוח מעשיהם, אנחנו אין לנו היום גזרות, אתה תבוא תגזור? אפשר לגזור. אפשר רק לבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא. אחר כך אמר, גיבורים לעמוד בפרץ. מה זה גיבורים לעמוד בפרץ? גמרא מסכת סנהדרין דף פ"ב בעמוד א', הגמרא שמה אומרת, שפנחס, בן אלעזר, בן אהרון הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל, ולא חיליתי את בני ישראל בקנו את קנאתי, לכן אמור לו ענייני, נותן לו את בריתי שלום. שאלו כולם מפרשים, אבל הוא כהן. מה אתה נותן לו? ברית כהונת והייתה כהונת עולם, לא הוא לזרוע אחריו, אבל הוא כהן. מה אתה נותן לו משהו שהוא כבר גם ככה יש לו? הוא כהן, פנחס, בן אלעזר, בן אהרון הכהן. אז אתה אומר לו, ענייני, נותן לו את בריתי שלום, והיה לו ולזרוע אחריו ברית כהונת עולם, אבל הוא כבר כהן, אז מה אתה נותן לו, משהו שיש לו? אלא אמרו המפרשים, ברגע שהוא רצח את הנפש, איך שהוא רצח את הנפש, מיד אומרת הגמרא שהתחלל מכהונתו. אז הקדוש ברוך הוא היה צריך להחזיר אותו להיות כהן, לכן אמר לו, ענייני, נותן לו את בריתי, ברית כהונת עולם. הגמרא אומרת שמה בדף פ"ב במסכת סנהדרין, כמה ניסים נעשה לפנחס כשהלך ועמד בפרץ, הוא לא ראה.
בא זמרי בן סלו, היה ככה שובב, לקח את כוזבי בצור, אמר לו, משה, זאת היא אסורה ומותרת, ואם תגיד זאת היא אסורה, זאת היא מדיינית. בת יתרו שהיא מדיינית מיתר לך, מיד שאתה כמו שהתחיל לבכות, והם הפוכים בית החואל מועד, כותב גאון חידה, בדבש לפי. אומר דה, למה הם בכו? מה אתם בוכים? אלא מי שלא מבין את התורה שלו, סימן שהעוונות מונעים ממנו. תבכה, אז העוונות שלך תחזור בתשובה עם דמעות, תמחה את המצח שלך עם הדמעות, אז העוונות שלך עכשיו ימחו, ואז אתה תוכל לדעת את התורה. לכן הם בוכים פתח חול מועד, הם לא ידעו מה ההלכה. עד שבא פנחס, ראה מעשה, נזכר הלכה, אמר לו, רבנו, משה, אתה לימדת אותנו, הבועל הרמית, קנאים פוגעים בו, אמר לו, אמץ. מן דהו קרא פרוונקה, הגרתה, איהו להווה פרוונקה. אתה קראת את השליח, לך. מעט תפס רומח, עמד בפרץ, לא פחד. מי באו? הסקיפים, ווקף, מנוע דג'אווה, אלה שהם שומרים על הפתח של זמרי, הוא היה נשיא. אמרו לו, מה אתה עושה? אמר, אני בא להשתתף. למה אתם עושים חיים? יש מסיבה, לא קוראים לי? גם אני בא. מיד נכנס שמה, איך שנכנס? דקר אותם והגמרה מביאה שמה וכמה וכמה ניסים נעשה לפנחס באותה שעה, גם לא נשבר הרומח וגם הגביע המלאך את המשקוף וגם לא זעקו לעצרה וגם הוא כיוון לאותו מקום. לכן אמר, גיבורים לעמוד בפרץ. היום אתה לא רואה רבנים שעומדים בפרץ. איזה רבנים קמים? הכל נהיה פוליטיקה. בעוונות הרבים יש מעטים, יש, לא אלמן ישראל. אבל גיבורים לעמוד בפרץ, ששמים גבול, אומרים זה אסור, אומרים זה מותר. הגמרא אומרת דף קופי עמוד בית מסכת כתובות, אומרת שמה הגמרא, היא קצור בה מני רבנן דרחמין לבני מטלב משום דמעל ינינו אלא משם דלא מוכח לו במילי דשמאיה. אתה רואה תלמיד חכם כולם אוהבים אותו? הוא לא תלמיד חכם אמיתי, הוא לא מוכיח אותם, הוא לא מורה להם את הדרך שילכו. לכן אמר גיבורים לעמוד בפרץ, ראשי תיבות גבול, גיבורים זה ג', לעמוד זה למד, בפרץ זה ב', ראשי תיבות, תהפוך את הב' והלמד, יצא גבול. איזה גיבורים הם? ידעו לשים גבולות, ידעו להגיד מה מותר, מה אסור. אחר כך אמר, דוחים את הגזרות. למה הם דוחים את הגזרות? כיוון שיש חמה חס ושלום על ישראל, כמו שאומר אחר כך, זוכים אף בלחשם, חמה צרו בשבעם. רבותיי, יש ארבעה מלאכי חבלה. חמה, אף, עוון, משחית. ועליהם אומר הזוהר פרשת בראשית דף חף ג' שאנחנו אומרים את הפסוק והוא רחום יחפר עוון, מבטלים את המלאך הראשון, ולא ישחית, מבטלים את המלאך משחית. הרבה להשיב אפו זה מבטלים את המלאך הרביעי, ולא יעיר כל חמתו, זה המלאך הרביעי. אז יש לנו שלושה מלאכים, אף, עוון, חמה משחית. איפה מבטלים אותם? בהתחלה של קריאת שמה. בהתחלה של קריאת שמה אומרים, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. שמה, השין גדולה, שים אותה בצד. מה נשאר? מם ועין. מם זה משחית, עין זה עוון. אחד, שים את הדלת הזאת בצד, יש לך א' וח'. מה זה א'? א' זה אף, ח' זה חמה. נשאר לי השין והדלת, זה רמז לשין דלדים, שגם אותם אנחנו מבטלים בקריאת שמה. לכן, בזכות מי אנחנו מבטלים את הארבעה מלאכי משחית האלה? בזכות חנניה, מישאל ועזריה. שחנניה, מישאל, עזריה ואברהם אבינו, הם ארבעה שנכנסו לתוך כבשן האש, קפצו לכבשן האש. אברהם מבטל את אף. אברהם מתחיל ב-א', מבטל את אף. חנניה מתחיל ב-ח', מבטל את חמה. מישאל מתחיל במם, מבטל את משחית, והאחרון זה עזריה, מבטל את עוון. אלה המלאכים האלה מבטלים. וכותב הזוהר, רמק מביא את זה, אומר רבנו משה קורדוברו עליו השלום, אומר שבבית המקדש, שלא היו מתפללים בלילה, מה היו עושים? איך מבטלים אותם? מבטלים אותם על ידי המנחה, עולה חטאת שם. מנחה מתחיל במם. מבטל מלאך שמתחיל במם. עולה, חטאת, שם יוצא לך בדיוק ראשי תיבות של הארבעה מלאכים האלה. היה פעם איזה אחד בעל שטחן, שטחן ראשי תיבות, שקרים דובר, כספים נוטל. הוא אומר לך, היא צעירה. צעירה, אתה רואה בת 40. או ילד בן 20, הוא משדח לו בת 40. צעירה. אז הוא בא אליו, אמר לו, תשמע, אני רוצה שידוך. אמר לו, טוב, יש לי משהו טוב בשבילך, הלך. איך שהגיע שם, ראה שקצת לא מתאים לו, אף היה טיפה קצת ארוך. אז בלילה ראה את השטחן הזה, לאט כולם שואל אותו השטחן, מה זה?
מה זה הדבר הזה? נהנית מהשידוך? עכשיו, הוא לא יכול להגיד לאט כולם שהוא לא נהנה. גמרא אומרת במסכת קידושין דף מ"א עמוד א', אסור לו לאדם לקדש אישה לפני שהיא ראינה, שלא יעבור על לא תשנא את אחיך בלבבך. אז אסור לעשות את זה. מה עשה? אמר לו ברמז, כי אגורתי מפני האף והחמה. אז הוא רמז לו. אז הוא אמר לו בחזרה, הבין השטחן, אמר לו, אל תדאג, מתן בסתר יכפה אף. יש נדוניה, לא יעזור לך כלום. לכן אמר, גיבורים לעמוד בפרץ, חמה עצרו בשבעם. מי אלה חמה? את המלאך שנקרא חמה. השיב פנחס בן אלעזר הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל. היה כבר חמה מעל ישראל, ועל ידי המעשה שעשה פנחס, הוא השיב את חמתי. זה היה מלאך שהוא נקרא מארבעה מלאכי משחית האלה. ומשה רבנו פחד, כמו שתפתחו את הגמרא במסכת נדרים, דף ל"ב. הגמרא אומרת שמה ששתי מלאכים יגורתי מפני האף והחמה, אף וחמה בלעו את משה רבנו בדרך למצרים. עד שציפורה לקחה את האורלה של בנה, ותיחרות ותגה לרגלה, ותאמר כי חתן דמים עד תלי, ותאמר חתן דמים למולות. אז מי השתי מלאכים שהתעסקו עם משה? אף וחמה, הוא פחד מהם. היה החמה הזה כבר בא להשמיד חס ושלום את ישראל, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי. אלה, זה מה שאנחנו אומרים, על זה צריך לכוון בסליחות. אנשי אמונה עבדו בהם בכוח מעשיהם, גיבורים לעמוד בפרץ שהיו יודעים לעשות גבולות, דוחים את הגזרות כי על ידי זה שיש דין למטה, אין דין למעלה. רבותיי, זה חשוב מאוד, דף ע"ח עמוד ב' בבא בתרא, הגמרא אומרת, הווה מחשב שכר מצווה כנגד הפסדה. אדם צריך לעשות מרא דחושבנא כל יום. אתה דן את עצמך פה, מעניש את עצמך פה, לא יענישו אותך למעלה. זה גמרא בדף זין במסכת ברכות, הגמרא אומרת שמה, טובה מרדות אחת בליבו של האדם, יותר מ-100 מלכויות. אדם טעה, אומר טעיתי, סליחה, מחילה, מחלתי, אני מבקש מחילה, מוכלים לו. שאלו לחכם בעיניו, הנה מעולם בא לידך איזה דבר, אמר להם, מעולם לא טעיתי. בשר ודם מעיד על עצמו שמעולם הוא לא טעה. אמרו לו, אף אם אמת הוא שמעולם לא טעית, עכשיו מה שאמרת, טעית. למה לא יכול להיות שבן אדם לא טועה? אדם הוא טועה. וישמע משה ויתב בעיניו ראשי פרש הודה ולא בוש. אמר שמעתי ושכחתי. זה לא בושה. תגיד טעיתי. הם יכלו לעשות את זה. דוחים את הגזרות. היו לנו לחומה. היו מגינים עלינו כמו החומה שמגינה על תושבי העיר. ולמחסה ביום זעם. הם היו מחסים עלינו. הגזרה הייתה באה עליהם ועלינו לא. למה? כמו שהזכרנו, שלפעמים הקדוש ברוך הוא לוקח צדיק אחד ומחפר על כל הדור. אז זה נשאל שאלה. אלה תולדות נוח. נוח, איש צדיק תמים היה בדורותיו, ואת האלוהים התהלך נוח. אם הקדוש ברוך הוא לוקח את הצדיקים ומחפר על הדור, למה בפרשת נוח הצדיק ניצל והדור הלך? הרי זה צריך להיות הפוך. נוח היה צריך למות כפרה על כל הדור, ואז הקדוש ברוך הוא היה מרחם על הדור. זה לא ברור לכאורה, אלא הטעם, כיוון שמנוח צריך לצאת תולדות טובות, אז ישאיר אותו. ויש מי שאמר, טעם שנוח ניצל, מתי זה מועיל? שיש קצת צדיקים בדור, אז הצדיק אחד הולך והעולם מתקיים בצדיקים אחרים. אבל אצל נוח כולם היו רשעים, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. אז אם זה ככה, הקדוש ברוך הוא יציל את הצדיק, וכל העם ילכו בעוונות. לכן אמר זו החימת בלחשם, זו החימה עצר בשברם, טרם קראנוך עניתם. טרם מדברים, אתה כבר מושיע אותם. טרם קראנוך עניתם, סופי תיבות מקם. מקם זה מידה כנגד מידה. איך שאתה מתנהג, התנהגו איתך. הם היו מעבירים על המידות שלהם. דף י"ז מסכת ראש השנה, דף פ"ז מסכת יומה. הגמרא אומרת שמה, אומרת הגמרא, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. איך אתה תתנהג, התנהגו איתך. הגמרא דף ט' במסכת סוטה, הגמרא אומרת שמה שכל מידותיו של הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. כותב הרמק בביאור של אור יקר על הזוהר. הוא אומר, מה זה מידה כנגד מידה? אתה מעורר מידת החסד? אתה מרחם על אחרים? ירחמו עליך, אתה מעורר את החסד. מידה כנגד מידה. אתה עכשיו פה אכזרי? יהיו אכזרים איתך גם בעולם האמת. יש זוהר, הזוהר מתחלק לשלוש, זוהר על הפרשיות, יש תיקוני הזוהר, ויש זוהר חדש, שהוא נקרא זוהר חדש כי מצאו אותו במערה שנה אחרי. זוהר חדש מופיע מאמר שלא מופיע בשתי החלקים האחרים, בדף למד א' ודף צדיק זין, אז דף צדיק ח' עמוד א'. שתי המקומות האלה כתוב שלעתיד לבוא, כשאדם ייפטר ביום שלא יבוא ולא יהיה, מי ידון אותו בעולם האמת? הצדיקים. עכשיו הזוהר כותב שיש לצדיקים כוח לעטות לכף זכות או חס ושלום להחמיר איתו לפי מה שמגיע. וכותב הרמק שם מסביר, וגם הרמז רבי משה זכותה מביא את זה. אומר איך תדע, איך הצדיקים שם למעלה בעולם הבא שהם שופטים? חכם עובדיהו יהיה שופט בבית הדין העליון.
הרב מרדכי אליהו עליו השלום, בבית דין העליון, שם יהיה. איך אתה תדע מי ידון אותי אם יתה לכף זכות או יתה לכף חסד? הרי הם יכולים להקל כמו שהם יכולים להקל.